שירות המדינה לא השתנה ולא חלו בו הרבה שינויים. אבל בניגוד למה שאמרתי עכשיו, הייתה רפורמה אחת שמתנהלת כבר 25 שנה באופן עקבי, ברור לגמרי, לאורך זמן, ללא קשר מי נמצא בשלטון, כמעט ללא קשר. וזאת הרפורמה הזאת שהתחילה באמצע שנות ה-80, והיא מדיניות ההפרטה. כלומר, אי אפשר לומר שלא חל שינוי. חל שינוי במובן הזה שלמרות שמעולם לא נפלה החלטה ברורה להקטין את המדינה, או להקטין את שירות המדינה לפחות, זה מה שקרה בפועל, באופן לגמרי עקבי. המספרים כאן לא חשובים, כמה עובדי מדינה וכן הלאה, אלא באמת מבחינת הפונקציות ומבחינת התפיסה, מבחינת מה נעשה, ואני אתייחס לאחר מכן לשאלה הזאת, מה עמד מאחורי זה, אבל זאת מדיניות עקבית לגמרי, שבלי כל קשר אפילו משר האוצר או מראש הממשלה היא נעשית. וזה, אני כבר רוצה להקדים ולומר, מדיניות ששינתה לא רק את שירות המדינה, כפי שנאמר, אלא שינתה את החברה, שינתה, היו לה השלכות מרחיקות לכת על כל אחד מאיתנו, ואנחנו מכירים את זה בהרבה מאוד תחומים, והיא, אם אפשר לומר, למרות שהיא נוהגת כל כך הרבה שנים, על זה אני כבר אומר באחריות מלאה, לא נבדקה מעולם, לא ברמה הספציפית, כדאי היה למכור חברה ממשלתית, לא כדאי היה למכור חברה ממשלתית, ובוודאי שלא ברמה הכוללת, מה המדיניות הכוללת הזאת של הקטנת שירות המדינה, או בעצם הקטנת אחריות המדינה, להרבה מאוד תחומים, מה זה עשה? צמצום המדינה או תפקידי המדינה במעורבותה, בכלכלה ובחברה, זאת אידיאולוגיה. כשם שההלאמה, הגדלת תפקיד המדינה או שליטה על אמצעי הייצור, גם כן אידיאולוגיה לגמרי, ומי שמעמיד פנים, ואני אציג את מעמידי הפנים בעניין הזה, כאילו מדובר בעניין טכני של יעילות וכיוצא באלה, למעשה איננו מציג את הבעיה כפי שהיא בפועל. כולם זוכרים את האחות, את המוסד של אחות בית ספר. התחיל בזה, שירותי בריאות בבית ספר. החליט מי שהחליט, וזה, אחר כך אני אדבר איך אם אני אגיע לזה, איך תהליך ההחלטות, שיותר יעיל להוציא את השירות הזה החוצה. ושכרו חברה, היה מכרז, כדת וכדין, זכה מי שזכה, חברה בשם נטלי, והתחילה לתת את השירותים. עכשיו השאלה מבחינת מי שבודק את ההפחתה, כפי שאנחנו עושים, השאלה הראשונה היא, בהנחה שזה כלכלי. נניח שזה כלכלי. וזו הייתה ההנחה כשנניח בדקנו את הבא. אמרנו, המדינה רוצה לחסוך כסף, עובדת מדינה, משרד הבריאות, זה בדרך כלל, זה כולן אחיות, כ-300 אחיות, המדינה רוצה לחסוך כסף. האם במקרה הזה החיסכון ראוי? והלכנו ובדקנו מה התפקיד הזה. התפקיד הזה, כמו שאתם יודעים, מה זה התפקיד הזה? זה כולם זוכרים, אני לא יודע איך אתם, אני מדי פעם הייתי הולך לאחות בית ספר, לא גם שהיה לי איזו סיבה טובה, קצת אפשר לברוח, והיא שייכת לה, היא מכירה את הילדים, היא חלק מהצוות. שמתם לב שפתחתי ואמרתי, המוסד של האחיות, זה לא האחות בית ספר. עכשיו, ברגע שהפכו את זה לשירות, ואמרו זה בריאות, ואמרו בואו נראה, אולי אפשר לעשות חיסונים יותר, בצורה יותר זולה, החמיצו את המוסד עצמו, כדי לנסות ולהפוך אותו למשהו שהוא שירותי לחלוטין. זו דוגמה מיניאטורית, אבל מאוד מאוד חושפנית לגבי הלך המחשבה. עכשיו, מה רוצה מי שיושב וצוחק על זה? אנחנו יצאנו מתוך הנחה שזה כלכלי, אחרת למה לעשות את הדבר הזה? בא מבקר המדינה ובדק את המספרים ואומר, המדינה מפסידה כסף. גם זה חוזר הרבה מאוד פעמים. אני כבר לא מדבר על מחירת בתי הזיקוק או ים המלח, אני מדבר על 300 אחיות, תכפילו במשכורת נמוכה של עובדת מדינה, וכל אחד היה אומר, לתת את זה לחברה חיצונית וכן הלאה.
כלומר, קרה פה הפלא שקשה מאוד לעשות. הצליחו למתוח את שני הצדדים. שירות ברמה יותר נמוכה, אני לא נכנסתי לזה כי זה התפרסם בעיתונים, שירות ברמה, ועולה יותר כסף. זאת אומרת שבסוף אפשר היה להגיע לאפס שירות במחיר אסטרונומי. זאת, פשוט אי אפשר להבין את זה. וזה נבדק, אמרו לי, משרד הבריאות תמיד הסתייג, אני מכניס בסוגריים, זה נבדק, כלכלית זה הוכח כנכון. דוגמה שנייה. זה כבר עובר לתחום האידיאולוגי. חוק השבות. חוק השבות אומר שמדינת ישראל מביאה עולים. מדינת ישראל הפריט חלק מחוק השבות. אני לא יודע כמה מכם יודעים, היום יש חברה בשם נפש בנפש, או נפש בנפש, לא יודע, משהו כזה, שהיא מופקדת על העלייה מצפון אמריקה, גם קנדה, גם אמריקה, וקצת אמרו לי גם בבריטניה. עכשיו, לצורך העניין נניח, שוב, זו הייתה ההנחה שמי שעכשיו עוסק בזה במסגרת הפרויקט יצא, שבאמת, כפי שהם טוענים, יותר עולים מגיעים ארצה. אגב, מספרים קטנים, דובר על אלפים, לא... אבל, שיותר. והשאלה היא די פשוטה. מדוע עולה מצפון אמריקה זכאי לקבל סל קליטה יותר מאשר עולה מארץ מחובתית בדרום אמריקה? למה? עכשיו, יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שזה רע, אבל השאלה של השוויון, שאלה של אם מדינת ישראל חורטת על דגלה שהיא מביאה כל יהודי שרוצה לבוא וכן הלאה, אין שום סיבה שעולה ממקום אחד יקבל יותר מאשר עולה שני. עכשיו לא נכנס לשאלה איזה עולים הם מביאים וכן הלאה, זאת כמובן מסבך את העניין. מה כאן העניין העקרוני? העניין העקרוני הוא שכאשר חושבים על זה, אמרו, צריך להביא עוד עולים. זה הכל. נניח 100 עולים יותר שווה נניח להפריד חלק מחוק השבות, זה חוק השבות, זה כבר לא משהו אחר, זה הצורך הזה. אז אין התנגדות ליעילות כלכלית בתור זו לעצמה. ההנחה שהיא תמיד נכונה, או שהיא ערך שעומד בפני עצמו. אחות בית ספר, נניח שזה יהיה יעיל מבחינה כלכלית, עדיין אסור להפריט לדעתי. כי אתה מפסיד את המוסד ואת כל מה שיש בו. בוודאי גם השירות יורד, אבל זה מקרה יותר קל. התפיסה שיעילות היא ערך עומד לפני עצמו עמדה בבסיס התפיסה, ואני אומר, זה לא דבר התחילה אצלנו בשנות ה-80, ולכן המבחן הבלעדי, כאשר הוא נעשה, הוא מבחן של יעילות כלכלית, ואין למעשה אמות מידה נוספות, ואם תרצו אני אחר כך אומר למה אני מתכוון, אמות מידה נוספות שנכנסות לתוך התחשיב. הוכיח שזה כלכלי, קרה חיסכון, ניתן לבנות כביש בפחות כסף, הכל בסדר. לאן הכביש הזה מוליך? לא חשוב. אני קצת מגזים לצורך הצגת העניין. לא חשוב. אם מישהו עכשיו נפגע כתוצאה מזה שזה עובר על יד הבית שלו, מה זה חשוב? זה יעיל מבחינה לאומית. או, אני כבר לא מדבר על איכות הסביבה או דברים מסוג זה, בתפיסה הצרה של יעילות כלכלית. יבואו ויגידו, נכון, קודם כל צריך לבדוק אם יש יעילות כלכלית, ואחר כך נראה גם אם יש צדק חברתי ולא פגיעה באיכות הסביבה וכן הלאה, שזה נשמע טוב מאוד, זה לא עובד ככה. כאשר השיקולים הנוספים הם בבחינת התוספת שלאחר מכן, אין להם סיכוי. מי יכול לעמוד כנגד נניח חיסכון של 20% בהוצאה לבתי סוהר? זה הם אמרו. זה יחסוך לעומת בית סוהר של המדינה, בית הסוהר של לב לבד, ואתה צריך לחסוך 20%. מי יכול לעמוד כנגד זה? אז האסיר ייפגע קצת, בסדר, זה יהיה רגולציה וכן הלאה. כל השיקולים האחרים הופכים לבטלים, כן? בעיקר כשבאים ואומרים, היום המדינה, השטח שיש לאסיר במדינה בבית סוהר הציבורי הוא 4.2 מטר מרובע לאסיר. זה באמת בהשוואה בינלאומית. ואילו בית הסוהר של לוייב 6.28. זה הרגע שהתחלתי לחשוד אגב. עכשיו מי יכול להתנגד לזה? אסירים מסכנים. זה הרגע שבו אנחנו עומדים בפני הדילמה מאוד קשה. מעונות לחוסים, או דברים כאלה. אתם לא רוצים להגיע מהר לצפון עם כביש מספר 6? ככה זה מוצג.
ובאותו הרגע, כשהנקודת ההכרעה היא שם בשוליים, בוודאי שאנחנו בעד, נכון? אבל מי הביא אותנו לנקודה הזאת? זה שהביא אותנו לנקודה הזאת, שצריך להחליט, הוא יכול גם לקחת את זה חזרה. אז זה הדבר הראשון, שיעילות היא בכל מקרה אמת מידה, או אם מוסיפים לה תוספות איכותיות, הן לא מגיעות לדיון רציני בעניין הזה, והעמדה שלנו, אני כבר מקדים, שהן צריכות לספות בדיוק באותה תפיסה. כלומר, האם זה פוגע, האם זה לא פוגע, מי מרוויח, מי מפסיד, האזור הזה טוב לו, האזור הזה רע לו, מה זה עושה לכלכלה באופן כלל, כל הדברים האלה לא נכנסים. ואני רוצה ב5 דקות לתת קצת פתרונות, והם הופיעו באותו חלק בדוח של ועדת המומחים שעל יד תנועת המחאה, ועדת יוסי יונה ואביה ספיבק, אבל כאן, וזה מבוסס, כפי שאתם מתארים אצלכם על העבודה שלנו, ואני אגיד את זה טלגרפית ואחר כך נוכל לדבר. הדבר הראשון כבר הזכרתי אותו. חובת ההוכחה על הצורך בהפרטה, או בהלאמה, אגב, יש הבדלים, אבל גם בהלאמה זה בדיוק אותו דבר, שירות של מוצר ציבור או של שירות ציבורי תהיה תמיד על אלה שמשנים. ואי אפשר להניח שהפרטה היא בכל מקרה טובה, צריך להוכיח. הממשלה תגדיר שירותים ומוצרים שאין להפריטם בשום אופן. נקרא להם מוצרים שירותים ערכיים, מוצר ציבורי ערכי. שימו לב, אמרתי הממשלה ולא המדינה. כי מותר לממשלה שנבחרה להבטיח שמשהו שהיה בבחינת מוצר ציבורי הוא עכשיו בעיניה לא. רוצים להפריט את הבריאות, שהממשלה בבחירות תגיד, ואנחנו כאזרחים נשפוט אותה. גם במובן הזה של מה השירותים שהיא כן מעניקה או לא מעניקה. אחר כך ישנו כל התחום של הליכי הפרטה. אמרתי באחריות שאין שום אפשרות לדעת אם כל מה שקרה פה הוא טוב, לא ברמה הכוללת ולא ברמה הפרטנית. אין מחקרים. אנחנו אומרים, המחקרים שלנו הם הכי טובים שישנם. אין אף אחד אחר, רק אנחנו. כרגע הם הכי טובים שישנם. אף אחד לא בדק, לא משרד האוצר, אף אחד אחר לא בדק. ולכן, חובה להתחיל לעבוד בשקיפות. היום אפשר להפריט בחקיקה, שזה מצוין, כי לפעמים החקיקה נעשית במחשכים. בית הסוהר הניסויי היה בחוק, ואני שעוקב אחרי הדברים לא שמתי לב. זה היה תיקון לפקודה בריטית של בית הסוהר. אתה רואה פקודה, אתה אומר, מה, זה לא שייך. לא ראיתי את זה עד שמישהו צלצל אליי ואמר. אז אפשר בחוק, שזה כמובן הדרך המלך, ואפשר בתקנה, ואפשר בהחלטת מנכ"ל, ואפשר בהחלטת שר, ואפשר בלי שום דבר, אלא פשוט להוציא את זה למיקור חוץ וגמרנו, ואז מוציאים מכרז, כי זה במסגרת חוק המכרזים וגמרנו. שגם פה, הפרשנות של חוק המכרזים, שוב מותר לזה שההפרטה היא תמיד טובה. יש פה אנשי חינוך, מכינות קדם אקדמיות, היו בידי עמותה ציבורית בשם האגודה לקידום החינוך. נכון. גמרה את תקופת ההסכם, הוציאו את זה למכרז, עד כאן הכל בסדר, ופתחו את זה גם בפני גופים עסקיים. שאלתי את מנכ"ל משרד החינוך, למה? הוא אמר לי, בדקנו עם החשב הכללי, והוא אמר שחייבים להוציא את זה גם לגופים עסקיים. אמרתי לו, אתה לא יודע לקרוא חוק? שמעת על החרגות בחוק המכרזים? אתה לא החרגת אף פעם בחוק המכרזים? אתה מקבל את הפרשנות של החשב הכללי כתורה מסיני? מי אמר לך? יכול להיות שזה טוב, אבל אל תגיד לי שזה החשב הכללי. כלומר, הוא ניסה להגיד לי, אני הייתי נגד, כי הוא רצה להשאיר את זה. הנה לכם דוגמה, התפיסה הנוהגת, ברור, השוק העסקי יתחרב וישפר וכן הלאה. אז כל התהליך, ואני לא נכנס לזה, צריך להיות שקוף, והתחשיבים צריכים להיות תחשיבים, וצריך להיות שמספיק זמן, ושאנחנו נוכל להגיב, והארגונים שעוסקים בזה, ארגונים יוכלו לדבר וכן הלאה, בכל שלבי התהליך. כל ההפרטה חייבת להיות מלווה בחוות דעת כלכלית מפורטת, שתוצג על ידי המשרד, ולא על ידי משרד האוצר, המשרד עצמו, שמשרד הבריאות לא יגיד לי עכשיו, אנחנו מבטלים את ההפרטה, ואנחנו נוציא מכרז, לא רצינו את זה.
גם שר הביטחון פנים אמר לי באופן אישי שהמשרד יתנגד להפרטת בית הסוהר. שאלתי אותו, עוזי לנדאו. שאלתי אותו, הוא אומר, היה די פשוט. או שזה או כלום. באתי עם מצוקת האסירים, יש פתרון, משרד האוצר. ההמלצות של ועדת המומחים היו כאלה, וזה טוב כי זה... הממשלה תקבל החלטה שעד לגיבוש מדיניות הפרטה הכוללת ואחראית, ייפסקו כל תהליכי ההפרטה במשרדי הממשלה, כולל מיקור חוץ. ועדת טרכטנברג אמרה אחרת. הממשלה תחדל לפעול בשיטה של הפרטה על דרך המחדל. הפרטה על דרך המחדל, ניסוח של שופטת בית המשפט העליון בעתיד, דפנה ברק ארז, שחקרה את הנושאים האלה, פירושו של דבר שאין הפרטה, אלא מה? בעקביות, ברורה לחלוטין, מייבשים את השירות, יוצרים מצוקה, יוצרים חוסר יכולת שבה כולם אומרים, הדרך היחידה זה להעביר את זה או לעמותה או למישהו אחר, כלומר, אם זה נעשה בהיסח הדעת, וזה גם קורה אגב, פשוט שירות מסוים מדלדל, אז עוד איכשהו, אבל על פי רוב זה נעשה בצורה מכוונת לגמרי, ואני יכול להביא דוגמאות, כלומר, הדרך היחידה לטפל בזה זה על ידי הפרטה. הסדרת ההפרטה של הביצוע, של המיקור, אנחנו קוראים לזה הפרטה של הביצוע. בכל מה שקשור לשירותים, משאבי אנוש, וגם באותם מקרים שהאחריות הכוללת נשארת בידי המדינה, והדוגמה שנתתי היא הדוגמה שמופיעה פה. ואחרון חשוב, אני לא, היה לי זמן לדבר על זה, זה הפגיעה שקיימת, וזה אנחנו גם מראים, בצורה ברורה לחלוטין, בעובדים בכל התחומים שהופרטו. כלומר, קשה להבין, נניח עם חברה ממשלתית מופרטת, מדוע העובדים צריכים לשלם בשביל זה. וזה כמעט מובן מאליו. ויש דור א', יש דור ב', כל הסידורים האלה וכן הלאה. אין שום סיבה שבעולם שהעובדים ייפגעו כתוצאה מההפרטה. אז אנחנו מכינים הצעת חוק, שאני אשמח גם עליה לדבר קצת יותר, וקשה להכין הצעת חוק שתתפוס את כל הדברים הללו, ואנחנו מכינים תבחינים, ואני אסיים בשני ציטוטים, אם אני אמצא אותם, שמדגימים את מה שאמרתי לגבי התפיסה הנוהגת, שההפרטה היא אולי אחד כזה ואחד כזה. אני מצטט. המדינה לא הייתה, שימו לב לדוגמה, כן, היא חשובה. המדינה לא הייתה צריכה למכור את בתי הזיקוק, בז"ן, וגם לא את אל על, וגם לא את בזק ומגן דוד אדום. השלב הבא, אומר הדובר, זה להפריט את צה"ל. אנחנו נמצאים עדיין במלחמה על קיומנו, ולא כדאי להעביר לידיים פרטיות נכסים אסטרטגיים. הדובר, מר צדיק בינו מהבנק הלאומי וחברת פז, שרכש לאחר מכן בראשית 2007 את בתי הזיקוק באשדוד. תמורת של 3.5 מיליארד, זה המספר שהתפרסם. ומהצד השני, הכלכלן אריאל רובינשטיין, שחלק מכם כבר שמעו, אומר כך, ואני מצטט: הפרטה היא קודם כל העברת השליטה בחברה לידיים לא פחות אינפנטיליות מהידיים של הפוליטיקאים. סוף ציטוט. זהו, תודה רבה.